הגמרא בדף ד' אמר לרבי יוחנן לריש לקיש. הגמרא כעת מביאה משא ומתן בין רבי יוחנן לריש לקיש לבין מה שלמדנו מהיכן לומדים את חובת הפרישה של הכהן הגדול ביום הכיפורים. שלדעת רבי יוחנן, כאמור בסוף העמוד הקודם, לומדים את זה מהמילואים, ולדעת ריש לקיש לומדים את זה מהר סיני. אומרת הגמרא הקדושה, אמר לרבי יוחנן לריש לקיש, בשלמה לדידי דאלפינא ממילואים, כלומר לפי שיטתי שאני לומד את חובת הפרישה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, הכוונה לפני יום הכיפורים, לומד את זה ממילואים, היינו דתניא, כלומר זה מה שכתוב בברייתא, זה וזה מזין עליו כל 7 מכל חטאות שהיו שם. הכוונה בזה כך, הכוונה גם הכהן השורף את הפרה וגם הכהן שמופרש לצורך עבודת יום הכיפורים, הכוונה הכהן הגדול, מזין עליו מכל החטאות שהיו שם. מה הכוונה? כלומר כל החטאות שהיו במקדש, הכוונה כל האפרי פרה אדומה. יש מסבירים שזה לא כפשוטו מכל אפרי פרה אדומה, אלא רק מהאפר של משה רבינו שהיו שמרו אותו במשמרת, וגם האפר פרה אדומה שהיה באותה תקופה, בתקופת בית שני. בכל אופן, כלומר, על הכהנים היו מזים מהם כל 7 ימים, כל יום. אומרת הגמרא הקדושה, דהווי נמי הזעה במילואים, כלומר לפי שיטתי שאני לומד את המילואים, מובן היטב, כיוון שבמילואים הייתה גם הזעה בכל יום, ולכן גם כן מובן שאפשר ללמוד את זה במילואים. אלא לידידך דאלפת למסיני, הזעה בסיני מהווי, כלומר לפי שיטתך שאתה לומד את זה מהר סיני, כמו שלמדנו בעמוד הקודם, ששם למדנו את חובת הפרישה של משה רבינו, ומשם ראינו בניין אב לכל הדורות, האם היה הזעה בסיני? אז מה הטעם שהיו הזעה? אומרת הגמרא, אמר לה, משיב לו ריש לקיש חזרה לרבי יוחנן, ולתעמיך מניחא, כלומר לפי שיטתך שאתה לומד את זה מהמילואים, האם זה מסתדר? הרי בוודאי שלא מסתדר בכלל, לשתי סוגי הזעות הן שונות. במילואים דם, הכוונה, במילואים היו מזים על הכהנים, על אהרון הכהן ועל בניו, היו מזים עליהם דם של הקורבנות. אחא, כלומר בכהן הגדול שפורש לפני יום הכיפורים, והכהן ששורף את הפרה, היו מזים עליהם מים, הכוונה מים של אפר חטאת. אז אם ככה, גם אם תלמד את זה במילואים, זה עדיין לא מובן. השיב לו רבי יוחנן לריש לקיש, כלומר את הקושייה הזאת, מה שאתה מקשה, לא כל כך נורא, כיוון שאפשר לתרס את זה כמו שרבי חייא כבר אמר את זה. נתן לי רבי חייא, שרבי חייא שנה ברייתא, נכנסו מים תחת דם. הכוונה בזה, הזעה של המים שהייתה בפרישה של הכהן הגדול לצורך עבודת הכיפורים, והזעה של הכהן השורף את הפרה, כלומר נכנסו מים, כלומר לקחו את המים שזה מי חטאת, אפר פרה אדומה, במקום דם, אם ככה כן מסתדר. אלא לדידך, כלומר לפי שיטתך שאתה לומד את זה מסיני, ישאל אותך שוב פעם, הזעה בסיני מהווי, מה משיב לו ריש לקיש על זה? אמר לו, מעלה בעלמא, באמת אין ללמוד את ההזעה הזאת מסיני, כיוון, למרות שבאמת אנחנו לומדים את הפרישה מסיני, אבל את ההזעה לא לומדים מסיני, כיוון שזה מעלה בעלמא, כלומר, כהן, לפני שהוא שורף את הפרה, עשו מעלה בקודשים, לבוא ולתת לו את ההזעה של האפר פרה אדומה, ואותו דבר גם כן לגבי הכהן שעובד ביום הכיפורים, אבל זה לא מדברי תורה, אלא זה מדברי חכמים. אבל מה, כאן תניא כבתי דרבי יוחנן, תניא כבתי דריש לקיש, כלומר יש ברייתא שהיא כמו רבי יוחנן, יש ברייתא שאומרת כמו ריש לקיש. תניא כבתי דרבי יוחנן, כתוב בפסוק בזאת יבוא הארון אל הקודש. מה הכוונה בזאת? במה שאמור בעניין, הכוונה מה שאמור במקום אחר, כמו שכבר נראה. מה הכוונה מה שאמור בעניין? בעניין למילואים, הכוונה מה שכתוב לגבי המילואים. מה כתוב במילואים? מסבירה הברייתא, ומה אמור בעניין למילואים? אהרון פירש 7 ושימש יום אחד, הכוונה במילואים, אהרון הכהן פירש 7 ימים, שזה 7 ימי המילואים, ועבד יום אחד, הכוונה בראש חודש ניסן. אותו דבר משה מסר לו כל 7 כדי לחנכו, הכוונה משה לימד אותו, בכל 7 ימים לימד אותו את העבודות, מה שהוא אמור לעשות במשכן, כדי לחנכו בעבודה. ואף לדורות, כהן גדול פורש 7 ומשמש יום אחד שזה יום הכיפורים, ושני תלמידי חכמים מתלמודיו של משה, הכוונה מתלמידי משה רבינו, שהם יבואו וילמדו את הכהן הגדול, כמו שאנחנו נראה בהמשך המשניות, שמעמידים לו 2 תלמידי חכמים. מה הכוונה מתלמידיו של משה? מסבירה הגמרא, להפוק את צדוקים, כלומר לבוא להוציא את הצדוקים שהם משנים מהאופן שנאמר בתורה, משנים מאופן ההקטרה, כמו שנראה בהמשך. לכן בדווקא מתלמידי משה רבינו, והם מוסרים לו כל 7 כדי לחנכו בעבודה. הכוונה, אותם תלמידי חכמים, הם מלמדים אותו כל 7 ימים, כמו שמשה רבינו לימד את אהרון הכהן במילואים, כך אותם תלמידי חכמים מלמדים אותו כל 7 ימים כדי לחנכו בעבודה. מכאן אמרו, 7 ימים קודם יום הכיפורים מפרישים כהן גדול מביתו ללשכת פרעדרין. ומסבירה הברייתא ואומרת, כשם שמפרישים כהן גדול,
כך מפרישים השורף את הפרה, הכוונה, הכהן ששורף את הפרה גם כן מפרישים אותו למקום. איזה מקום? כמו שכבר הזכרנו בדף ב', ללשכה שעל פני הבירה צפונה מזרחה, גם שביארנו את הטעם למה דווקא צפון מזרח, כמו שהזכרנו שם, צפון כדי להזכיר לו שזה חטאת, מזרח כדי להזכיר לו שזה פרה שנעשית נוכח על פני אוהל מועד. ואחד זה הכוונה גם כהן גדול ששורף את הפרה וגם כהן גדול שמופרש לצורך עבודת יום הכיפורים, מזין עליו כל 7 מכל החטאות שהיו שם. ואם תאמר, ואם תשאל שאלה במילואים דם ואח המים, פה בעצם לצורך העניין סוף כל סוף מזין עליו מים, אז איך תלמד את זה מהמילואים? אמרת נכנסו מים תחת דם, כלומר שהמים נכנסו מתחת הדם, ואומר כתוב עוד מקור שעוד מעט אנחנו נראה למה צריך את שתי המקורות. כאשר עשה ביום הזה ציווה אדוני לעשות לכפר עליכם, לעשות אלו מעשה פרה, לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. בכל אופן אנחנו רואים פה ברייתא שאומרת בדיוק כמו דברי רבי יוחנן. רק יש פה בתוך דברי הברייתא מה שכתוב שלומדים לעשות אלו מעשה פרה. בסוף העמוד הקודם ראינו שרבי יוחנן לא דורש לעשות אלו מעשה פרה, אלא רק זה הרב של רבי יוחנן. לכן התוספות לא גורסים את הקטע הזה לעשות אלו מעשה פרה, אלא הם גורסים לעשות לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. כך תוספות בעמוד הקודם כותבים, כיוון שאם זה תניא כבתת רבי יוחנן, ורבי יוחנן הרי לא לומד שחובת הפרישה לצורך הפרה זה מדין תורה, אלא זה רק מעלה בעלמא, אז אם כך לכן לא גורסים את זה, ככה תוספות מאירים. אומרת הגמרא הקדושה, בזאת מבא אלי לגופה. אומרת הגמרא השאלה, ראינו בתחילת הברייתא שהבאנו כעת תניא כבתת רבי יוחנן, שבזאת יבוא ארון לקודש במה שאמור בעניין שלומדים את זה מהמילואים. שואלת הגמרא השאלה, הרי בזאת נצרך לעצם העניין, כלומר ללמד אותנו איזה קורבנות הארון הכהן צריך לבוא ולהביא. ואם ככה, איך אתה לומד בזאת את חובת הפרישה? שואלת הגמרא, בזאת מבא אלי לגופה. אומרת הגמרא שצריך לבוא בין בקר לחטאת ועי לעולה, כלומר איזה קורבנות צריך להביא. אומרת הגמרא אמרי, מתרצת הגמרא, היא לקורבן לחודה, כלומר אם הפסוק הזה היה בא רק ללמד אותנו איזה קורבן צריך אהרון הכהן להביא, היינו אומרים למקרא בזה או באלה, כלומר היינו אומרים או בזה, במקום בזה, או באלה יבוא אהרון הקודש. מהי בזאת? כלומר בזאת זה לשון נקבה, מה רצתה התורה ללמד אותנו בזאת? שמת מנה תרתי, כלומר לומדים פה שני דברים, גם לומדים בזאת שזה חובת ההפרשה, שההפרשה זה עניין של לשון נקבה, לכן כתוב בדווקא בזאת, והכוונה בזה גם כן לומדים את חובת הקורבנות, איזה קורבנות אהרון הכהן צריך להביא לצורך עבודת יום הכיפורים. שואלת הגמרא שאלה, מדוע צריך שתי מקורות כמו שראינו כעת בברייתא, גם את המקור הראשון בזאת יבוא אהרון אל הקודש, וגם את המקור השני מה שראינו לעשות לכפר, מה שהזכרנו ללמד את מעשה יום הכיפורים. שואלת הגמרא למה צריך את שתיהם? מה היא ואומר? כלומר למה צריך שתי מקורות? מה לא טוב במקור הראשון? וכי תימא אומרת הגמרא, יום הכיפורים כמה ודבאי פרישה כדאשכחן, אבל ביום הכיפורים דעלמא לא. הכוונה בזה כך, אם היית בא ולומד את חובת הפרישה, היינו אומרים כמו שלמדת את זה במילואים, המילואים זה היה רק פעם אחת בחיים, אז אולי רק ליום הכיפורים הראשון שהתחילו לעבוד במשכן, שזה היה באותה שנה ביום הכיפורים, התחילו לעבוד במשכן, כלומר בניסן הוקם המשכן, באותה שנה, הכוונה בחודש תשרי, ביום הכיפורים, כבר באו ועבדו במשכן. ואם תבוא ותגיד לנו את חובת הפרישה נלמד רק ליום הכיפורים הראשון, כמו שבמילואים זה היה פעם ראשונה שעבדו במשכן, אותו דבר גם כן ליום הכיפורים הראשון, כדאשכחן במילואים, אבל ביום הכיפורים דעלמא, הכוונה ביום הכיפורים אחר כך. אומרת הגמרא לא נלמד שצריך להפריש, זה עניין אחד. הנה מי עוד דבר, אנחנו צריכים שני מקורות. כהן גדול כמה ודבאי פרישה. הכוונה בזה, אולי נאמר שרק הכהן הגדול הראשון, שזה אהרון הכהן, רק הוא יצטרך להיות מופרש לצורך עבודת הכיפורים. אבל כהן גדול דעלמא, הכוונה כהנים גדולים אחריו אולי לא יצטרכו. אומרת הגמרא, לכן תשמע כאשר עשה וכו'. לכן התורה הביאה לנו גם כן את הלימוד הזה מהמילואים, ללמד אותנו שזה לא רק ביום הכיפורים הראשון, וזה לא רק הכהן הראשון, אלא בכל הימי כיפורים, וכל הכהנים הגדולים שיהיו לאחר מכן יצטרכו להיות מופרשים לצורך עבודת יום הכיפורים. אומרת הגמרא תניא כבתת ריש לקיש, כמו שריש לקיש אמר, כך כתוב בברייתא, רק הגמרא תביא לנו לפני כך שיטה אחרת כמו שכבר נראה. תניא כבתת ריש לקיש, כתוב בתורה לגבי משה רבינו שהוא עלה בענן אחר מתן תורה כמו שנראה, או לפני מתן תורה, ומכאן אנחנו לומדים את זה. אומרת הגמרא ככה, משה עלה בענן ונתכסה בענן ונתקדש בענן
כדי לקבל תורה לישראל בקדושה. כתוב בתורה הקדושה כך, כתוב וישכון כבוד אדוני על הר סיני ויחסהו הענן 6 ימים ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. כך כתוב בשמות כ"ד. בכל אופן מתוך הפסוק הזה אנחנו לומדים ככה, אומרת הברייתא שמשה רבינו עלה לקבל תורה בקדושה, כתוב וישכון כבוד אדוני על הר סיני. מתי היה המעשה הזה? וישכון כבוד השם על הר סיני, זה היה מעשה אחר 10 הדיברות, כלומר אחרי מתן תורה, אז כתוב הפסוק הזה וישכון כבוד השם על הר סיני, שהיו תחילה ל40 יום. כלומר אותם 6 ימים שנאמר וישכון כבוד השם על הר סיני, זה היה התחלה ל40 יום שמשה רבינו היה בשמיים, כידוע שחלקם הוא היה על גבי ההר. וזה באמת נאמר בהמשך הפסוק, כתוב ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, כלומר שבורא עולם קרא לו בוא ותעלה אליי לקבל את הלוחות הראשונות, כמו שאנחנו יודעים שבתחילה עלה לקבל את הלוחות הראשונות, לאחר מכן הוא שבר אותם כמו שנראה כבר. אז אם ככה יוצא מפה שמתוך 40 יום שאנחנו יודעים שמשה רבינו היה בשמיים, היו 6 ימים על ההר כדי להכין אותו לקבלת תורה. ככה כל זה סובר דברי רבי יוסי הגלילי, ואנחנו נראה בהמשך איך זה יסתדר עם המשך הפסוקים, שאר הפסוקים. זה שיטת רבי יוסי הגלילי. רבי עקיבא אומר שהפסוק הזה מדבר עוד לפני מתן תורה, והפסוק הזה מדבר כאשר עם ישראל הגיעו למדבר סיני. הפסוק הזה אומר כך, וישכון כבוד אדוני, מתי זה היה? מראש חודש, ביום שהגענו למדבר סיני כבר ראו את כבוד השם על הר סיני. הכוונה מראש חודש סיוון. אנחנו עוברים בדף ד' עמוד ב', ויחסהו הענן. מה הכוונה ויחסהו הענן? כלומר כיסה את הענן להר, לא כמו שרבי יוסי הגלילי סובר ויחסהו הענן למשה, אלא הענן כיסה את ההר. ויקרא אל משה, מתי זה היה? זה לא דווקא למשה רבינו כמו שרבי יוסי הגלילי דרש, אלא משה רבינו היה שם והוא קרא למשה רבינו בצורת חיבה, אבל בעיקרון לכל עם ישראל. ויקרא אל משה, הכוונה זה משה וכל ישראל עומדים, ולא הבא כתוב אלא לחלוק כבוד למשה. כלומר הייתה קריאה לכולם בואו ותקבלו את התורה. ואם כך הפסוק הזה כך, 6 ימים היינו במדבר סיני, ביום השביעי בורא עולם קרא לעם ישראל בואו ותקבלו את התורה. למה כתוב ויקרא אל משה? כדי לחלוק כבוד למשה. זה שיטת רבי עקיבא. אנחנו נראה שיטה עכשיו רבי נתן ועוד שיטה שאנחנו נראה רבי מתיה בן חרש. שתי השיטות האלו סוברות כמו רבי יוסי הגלילי, כמו שכבר אנחנו נראה. אומרת הגמרא כך, רבי נתן אומר לא בא כתוב אלא למרק אכילה ושתייה שבמאיו לשומו כמלאכי השרת. הכוונה בזה כך, כלומר כל מה שהמטרה הייתה שמשה רבינו יהיה על ההר 6 ימים אחרי מתן תורה, זה כדי למרק, הכוונה לנקות את האוכל שבמעיים שלו, כדי לשים אותו כמו מלאכי השרת. הכוונה בזה כך, שהלימוד הזה הוא דווקא למשה רבינו. כלומר, אי אפשר לבוא וללמוד את זה לשאר האנשים שנכנסים למחנה שכינה. לדעת רבי נתן, הלימוד של 6 ימים אכן כדעת רבי יוסי הגלילי, אבל זה לא לבוא וללמוד מפה לכולם, אלא ללמד אותנו מה המטרה שמשה רבינו היה על ההר 6 ימים, הכוונה אכן אחרי מתן תורה, כמו שרבי יוסי הגלילי דורש, אבל הכוונה כדי לנקות את גופו מן האכילה, כדי שיעלה למעלה ויהיה כמו אחד ממלאכי השרת. רבי מתיה בן חרש אומר שהכוונה בו לא בא כתוב אלא לאיים עליו, כדי שתהא תורה ניתנת באימה, ברטט ובזיעה, שנאמר יבדו את אדוני ביראה וגילו בירעדה. כלומר, המטרה הייתה כמו באמת, כמו שרבי יוסי הגלילי סובר, שאכן 6 ימים האלו זה אחרי מתן תורה, והמטרה פה גם כדי שישים לבבו היטב לפני שהוא נכנס למחנה שכינה, הכוונה לפני שהוא עולה לשמיים, אז משה רבינו ישב ברטט ובזיעה ובחלחלה לפני שהוא הולך לקבל את התורה ולא הוריד אותה לעם ישראל. אומרת הגמרא, מהי וגילו בירעדה? כלומר, פירוש הפסוק שהביא רבי מתיה בן חרש, אמר רב אדם בר מתנה אמר רב, במקום גילה שם תהא רעדה. הכוונה, במקום מתן תורה, שהמתן תורה כידוע משמח את הלב, שם צריך להיות רעדה וחלחלה. בכל אופן, בתוך הברייתא הזאת שכעת ראינו, שמובאים בה דברי רבי יוסי הגלילי ורבי עקיבא, שזה רק 2 שיטות, השתי השיטות השניות שהבאנו לאחר מכן, שזה שיטת רבי נתן ושיטת רבי מתיה בן חרש, הם סוברים כדעת רבי יוסי הגלילי. מה ראינו כך? ראינו שמשה רבינו עלה להר, והוא היה צריך להיות פרוש 6 ימים לפני שהוא נכנס למחנה שכינה, וזה בדיוק כמו שריש לקיש אמר, שלומדים מכאן את חובת הפרישה, כלומר ההוכחה של ריש לקיש זה מדברי רבי יוסי הגלילי.
קוראת הגמרא מביאה לנו ואומרת במה נחלקו רבי יוסי הגלילי ורבי עקיבא. שואלת הגמרא במה יקא מפלגי רבי יוסי הגלילי ורבי עקיבא. הכוונה בזה מהיכן כל אחד ואחד למד את הדין שלו. מה שרבי עקיבא אמר שזה היה לפני מתן תורה, מה שרבי יוסי הגלילי אמר שזה היה אחר מתן תורה, כמו שנראה כעת. אומרת הגמרא הם חולקים בפלוגתא דהני תנאי, כלומר במחלוקת של התנאים שכעת נראה. דתניא בשישה בחודש ניתנה התורה לישראל. שיטת תנא קמא, כמו שאנחנו באמת יודעים היום שמתן תורה, חג שבועות היה בו' בחודש, כלומר עושים את זה בו' בחודש, אז כך גם כן היה בזמן מתן תורה. למרות שהגמרא אומרת שחג שבועות יכול לצאת או ביום 5 לחודש סיוון, או ביום 6 לחודש סיוון, או ביום 7 לחודש סיוון, כלומר תלוי בסדר עיבור החודשים. אם היו עושים את שני החודשים מעוברים, גם את חודש ניסן היה למד, כמו שאנחנו עושים היום, וגם חודש אייר היה למד, אז היינו מגיעים שחג שבועות יצא ב-A בסיוון. ואם שני החודשים היו חסרים, היינו מגיעים למצב שחג שבועות יצא בז' בסיוון. אבל היום אנחנו עושים שחודש ניסן הוא מלא וחודש אייר הוא חסר, ובכך אנחנו מגיעים שחג שבועות יוצא בו' בסיוון. בכל אופן, זה דעת תנא קמא, שאכן התורה ניתנה מתי? בו' בסיוון, כמו שאנחנו היום חוגגים את חג השבועות. אומרת הגמרא רבי יוסי אומר בשבעה בו, כלומר מתי ניתן התורה? בז' בסיוון. והרוצה לראות את כל סדר הלימוד, איך זה למד את זה ואיך זה למד את זה, אפשר לראות את זה במסכת שבת בדף פ"ז, פ"ח, פ"ט, שם את כל הסוגיה באריכות גדולה, לדעת איך הוא סובר בו', הוא סובר בז'. בכל אופן, זה שיטת אותם תנאים של תנא קמא ורבי יוסי. בשיטה הזאת גם כן נחלקו רבי עקיבא ורבי יוסי הגלילי. שרבי עקיבא ורבי יוסי הגלילי נחלקו, כמו שכבר אנחנו נראה, כל אחד ואחד סובר כמו תנא אחר. אומרת המאמן דאמר בשישה, כלומר תנא קמא שסובר שהתורה ניתנה בו' בחודש, בשישה ניתנה ובשבעה עלה. כלומר, בשישה לחודש ניתנה התורה, בשבעה משה רבינו עלה להר, כמו שאנחנו יודעים. ומאן דאמר בשבעה, מי שסובר שהתורה ניתנה בשבעה בסיוון, הוא סובר בשבעה ניתנה, ובשבעה, הכוונה בז' בסיוון, משה רבינו עלה להר כדי להביא את הלוחות הראשונות. ובשבעה עלה. דכתיב, כתוב בתורה הקדושה, ויקרא אל משה ביום השביעי. כלומר, כולם מודים שביום ז' בסיוון, משה רבינו עלה אל ההר. רק המחלוקת ביניהם, האם התורה ניתנה ביום ז' או התורה ניתנה ביום ו' בסיוון. עכשיו נראה. רבי יוסי הגלילי סבר לה כתנא קמא דאמר בשישה בחודש ניתנה תורה. כלומר, סובר רבי יוסי הגלילי, כמו תנא קמא, שמתי ניתנה התורה בו' בחודש, אי לכך, זה היה מעשה אחר 10 הדיברות. כלומר, המעשה שאנחנו אומרים, וישכון כבוד השם על הר סיני, זה היה אחרי 10 הדיברות. וככה הפירוש של הפסוק. וישכון כבוד ה' על הר סיני, ויחסהו הענן 6 ימים למי? למשה. הכוונה לא טהר את משה רבינו. ויקרא אל משה ביום השביעי, מה הכוונה? יום השביעי לזה שהוא שוהה על ההר. כלומר, יום השביעי מזה שהוא שוהה על ההר, אומר לו בורא עולם בוא ותעלה לקבולה שהר תורה. דאיסל כדעת, אם תרצה לבוא ולומר וישכון כבוד השם מראש חודש, כמו שאומר רבי עקיבא, אומרת הגמרא ויחסהו הענן להר, ויקרא אל משה ביום השביעי לקבול 10 הדיברות. לא יכול להיות כבר. למה? הקבילו משישה ויסתלק הענן משישה. הכוונה בזה כך. לא יכול להיות שפירוש הפסוק וישכון כבוד השם זה מדובר שזה היה לפני מתן תורה. למה? כיוון שאנחנו יודעים שהתורה ניתנה בו' בסיוון, ואם כתוב ויקרא אל משה ביום השביעי, אז מה הוא קרא לו? הוא קרא לו כבר אחרי מתן תורה. לכן ההכרח לסדר את הפסוק בדווקא שזה לאחר מתן התורה. עד כאן שיטת רבי יוסי הגלילי. אז אם כך רבי יוסי הגלילי סובר שביום ו' בסיוון ניתנה התורה, למחרת עלה משה רבינו על ההר, שההר היה כולו וישכון כבוד השם על הר סיני, הכוונה ויחסהו הענן את משה רבינו. ביום השביעי לשהייתו על ההר, משה רבינו נקרא על ידי הקדוש ברוך הוא לקבל את שאר התורה. בשיטת רבי יוסי הגלילי. רבי עקיבא סבר אחרת. רבי עקיבא סבר לה כרבי יוסי, דאמר בשבעה בחודש ניתנה תורה לישראל. ועל כן אפשר לפרש את הפסוק בצורה כזאת. כלומר, מה שכתוב ויקרא אל משה ביום השביעי, מה זה ויקרא אל משה ביום השביעי? הכוונה, קרא לו בורא עולם בוא ותקבל את התורה. למה? כיוון שרבי עקיבא סובר שמתי ניתנה התורה בז' בסיוון, ואם כך הפירוש של הפסוק ויקרא אל משה ביום השביעי, הכוונה מתי? ביום השביעי לשהייתם בסיני. כלומר, הם באו מדבר סיני בראש חודש, ביום השביעי לשהייתם בסיני, באותו זמן השם ברך קרא למשה רבינו ולכל עם ישראל לקבל את התורה. וכעת הגמרא מסבירה. משנמה לרבי עקיבא, היינו דמשכחת לה ב17 בתמוז נשתברו הלוחות. הכוונה בזה כך.
אנחנו מקובל אצלנו שביום י"ז בתמוז הלוחות הראשונות נשברו, שמשה רבנו ירד וראה את מעשה העגל ושבר את הלוחות. זה היה ביום י"ז בתמוז. אומרת הגמרא הקדושה, לפי שיטת רבי עקיבא מסתדר היטב הפסוק שאכן משה רבנו ירד מההר ביום י"ז בתמוז, כמו שכבר נעשה את החשבון, אז מסתדר היטב שאכן באותו זמן נשברו הלוחות. אומרת הגמרא, איך עושים את החשבון? 24 בסיוון ושיצר בתמוז. הכוונה בזה כך, מיום ז' בסיוון ועד סוף חודש סיוון, כולל למד בסיוון, כלומר חודש סיוון הוא מלא, אם כך יש לנו 24 ימים. 24 ימים יש לנו עד למד בסיוון, כולל את למד בסיוון. ואומרת הגמרא, ועוד שיצר בתמוז, כלומר יש לנו עוד מא' ועד י"ז בתמוז, לא כולל את י"ז, יש לנו עוד 16 ימים מלאים בתמוז. אם ככה יש לנו מלאו לו 40 בהר, מלאו לו 40 ימים דאבה בהר, או בשיצר בתמוז נחית ועתה. הכוונה בזה, כלומר התמלאו 40 יומים שמשה רבנו היה בהר, הכוונה כל מה שהוא עלה למעלה לקבל את התורה, ומתי מלאו הימים האלו? ביום 17 בתמוז. 17 בתמוז זה כבר היה יום 41, הכוונה בכל אופן יש לנו כך 40 ימים מלאים. אומרת הגמרא, ובשיבצר בתמוז נחית ועתה מתברינו ללוחות, כלומר ביום 17 בתמוז, שזה י"ז בתמוז, ירד משה רבנו, ראה את המעשה הנורא של העגל ושבר את הלוחות. אומרת הגמרא, אלא לרבי יוסי הגלילי דאמר 6 דפרישה ו40 דאב, אם ככה יצא לנו עד 20 ותלת בתמוז לא יתבורו לוחות. אומרת הגמרא כך, הגמרא מבינה שאותם 6 ימים שאמרנו שמשה רבנו היה על ההר לאחר מתן תורה, מבינה הגמרא שזה חוץ מ40 יום. אם כך, אם תוסיף על החשבון שהזכרנו עוד 6 ימים, מתי תגיע שמשה רבנו ירד וראה את המעשה הנורא של העגל? מתי זה היה? ביום כ"ג בתמוז. ואם ככה יוצא שהלוחות לפי שיטת רבי יוסי הגלילי נשברו רק בכ"ג בתמוז. אומרת הגמרא, איך יסתדר הדבר הזה? מתרצת הגמרא, אמר לך רבי יוסי הגלילי 40 דהר בעד 6 דפרישה, כלומר 40 יום שאנחנו יודעים שמשה רבנו היה בהר לקבל את התורה, זה כולל את 6 ימים שהוא פרש. כלומר, מככה יוצא לנו ש6 ימים לפני זה היה רק הכנה, ו34 ימים זה היה שהוא עלה והקדוש ברוך הוא קרא לו לקבל את התורה הקדושה. ואם ככה הכל מסתדר היטב שזה בעצם 40 יום כולל ימי הפרישה. הגמרא כעת ממשיכה לדון בדברי הברייתא. אמר מור, כתוב בתורה הקדושה ויקרא אל משה ביום השביעי. אז אמרנו, ככה ראינו לשיטת רבי עקיבא, משה וכל ישראל עומדים. ומה שכתוב ויקרא אל משה, הכוונה שקרא הקדוש ברוך הוא וחלק כבוד מיוחד למשה. אומרת הגמרא, מסייע לרבי אלעזר, כלומר הברייתא הזאת, שיטת רבי עקיבא מסייעת לשיטת רבי אלעזר האמורה. הכוונה, אמר רבי אלעזר ויקרא אל משה. מה הכוונה ויקרא אל משה? פירוש הדברים, משה וכל ישראל עומדים, ולא בא כתוב אלא לחלוק כבוד למשה. אם ככה מה שרבי אלעזר אמר זה כתוב בתוך דברי רבי עקיבא. כעת הגמרא מקשה קושייה על ההבנה הזאת של רבי אלעזר. מי טבעי? כתוב בתורה הקדושה שכאשר משה רבנו נכנס לאוהל מועד, אז כתוב שהוא שמע את הכל מבין הקרובים, כתוב מדבר אליו מעל הכפורת. ודרשו מזה כך, שהוא שמע את הכל, הכוונה הייתה קול לא. מה הכוונה בזה קול לא? הכוונה, הרי מה שכתוב בפסוק ובבוא משה אל אוהל מועד לדבר איתו וישמע את הכל מדבר אליו, היה מספיק להגיד וישמע את הכל לא. מה זה מדבר אליו? דרשנו מזה פה ככה, כל אליו משה שמע וכל ישראל לא שמעו. כלומר הפסוק רוצה לבוא ולהדגיש שרק משה רבנו שמע את הכל מעל הכפורת ואף אחד לא שמע. אומרת הגמרא הקדושה, אם ככה יש פה סתירה. ראינו שרבי אלעזר אמר מקודם שכשכתוב ויקרא אל משה, אז אם ככה הקריאה היא למשה ולכל עם ישראל. ופה אנחנו רואים שדורשים מתוך דברי הפסוקים שזה מדובר למשה ולכל עם ישראל. לכאורה זה קצת סותר את דברי רבי אלעזר. מתרצת הגמרא 2 תירוצים. תירוץ ראשון, אומרת הגמרא, לא קשיא, בסיני, באוהל מועד. הכוונה בזה כך, מה שראינו שהקריאה נעשתה גם לכל עם ישראל, זה מדובר בסיני. בסיני, שם כתוב מפורש, כתוב וישכון כבוד אדוני על הר סיני, ויחסהו הענן, ויקרא אל משה מתוך הענן. אז אנחנו מבינים שהכוונה, שם הפסוק מדבר לכל עם ישראל.
מה שכתוב בברייתא השנייה שהזכרנו, שהקריאה נשמעה בדווקא למשה רבינו ולא לאחרים, ולא לעם ישראל, אומרת הגמרא באוהל מועד. הכוונה בזה שם כתוב, ובבוא משה אל אוהל מועד, וישמע את הכל מדבר אליו. הכוונה בזה ככה, מזמן שהוקם המשכן, אכן הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבינו, ומשה רבינו לאחר מכן הלך והיה מלמד את התורה לאהרון, לבנים ול70 הזקנים, כמו שכבר מפורש בגמרא בכמה מקומות, במנחות ועוד כמה מקומות. אומרת הגמרא והיבייתם, פירוש שני לדבר, לא קשיא, בקריאה, בדיבור. כלומר, אם זה מדובר בקריאה, אז זה אכן לכל עם ישראל, כמו שכתוב, ויקרא למשה ביום השביעי, זה לכל עם ישראל. בדיבור, אם כתוב דיבור מדבר אליו, זה משה רבינו לבד. אומרת הגמרא רבי זריקה רמי קראי, כלומר הוא הקשה כי אין סתירה בין הפסוקים. כתוב ככה, השאלות שהוא שאל זה היה לפני רבי אלעזר, כמיד רבי אלעזר. ואמרינה, יש אומרים שאמר רבי זריקה רבי אלעזר אמר, יש אומרים שרבי זריקה אמר שרבי אלעזר הוא זה שהקשה את הסתירה. כתיב ולא יכול לבוא משה אל אוהל מועד כי שכן עליו הענן. אנחנו רואים שהענן מנע ממשה רבינו להיכנס לתוך האוהל מועד. כתיב ויבוא משה בתוך הענן, כתוב שמשה רבינו נכנס לתוך הענן כשהוא עלה להר סיני, ויבוא משה בתוך הענן. אם ככה יש פה לכאורה סתירה, שמצד אחד אנחנו רואים שהענן הוא גורם חסימה, מצד אחד לא. תחת הגמרא מלמד שתפסו הקדוש ברוך הוא למשה והביאו בענן. באמת זה היה בלתי אפשרי להיכנס לתוך הענן, כי הענן זה היה דבר רוחני מאוד מאוד גבוה, והיה קשה להיכנס בלעדי שמשה רבינו עמד בפתח והקדוש ברוך הוא הכניס אותו בפנים. דבי רבי ישמעאל תנא, כלומר דבי רבי ישמעאל לומד את זה בצורה אחרת, נאמר כאן בתוך ונאמר להלן בתוך. הכוונה בזה לומדים את זה גזרה שווה, מה שכתוב ויבוא משה בתוך הענן, לומדים את זה מקריאת ים סוף. בשני המקומות כתוב בתוך. מה אומרת הגמרא? בתוך ויבואו בני ישראל בתוך הים. מה להלן שביל דכתיב והמים להם חומה? אף כאן שביל, הכוונה שנעשה למשה רבינו שביל בתוך הענן שיכול להיכנס לתוך הענן. אומרת הגמרא עוד, ויקרא אל משה וידבר. כתוב ויקרא וידבר. אומרת הגמרא, למה הקדים קריאה לדיבור? למה קודם כל ויקרא ואחר כך לדבר? אומרת הגמרא, לימדת תורה דרך ארץ, שלא יאמר אדם דבר לחברו, אלא אם כן קוראו. כלומר, קודם כל תקרא לו ואז תדבר איתו. לא תפנה אליו ישירות ותגיד לו איזה עניין. קודם כל תקרא לו, זה ייקח דרך ארץ. אומרת הגמרא, מסייע לרבי חנינא, למה רבי חנינא לא יאמר אדם דבר לחברו, אלא אם כן קוראו. אומרת הגמרא כתוב וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. מה הכוונה לאמור? אמר רבי מוסיה בר ברי דרבי מסיה בשמי דרבי מוסיה רבה, הכוונה רבי מוסיה הגדול, מניין לאומר דבר לחברו שהוא בבל יאמר עד שיאמר לו הולך אמור. הכוונה בזה כך, יש הרבה אנשים שנכשלים בדבר הזה, כלומר הם שומעים איזה דבר, אפילו בן אדם אומר לו אל תגיד, הוא לא אומר לו אל תגיד, בא בן אדם מספר לך סיפור, אתה לא יכול ללכת ולומר את אותם דברים בלי שאותו אדם ייתן לך רשות. מפה לומדים את זה מדברי משה רבינו, שכתוב וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. למה צריך להגיד לאמור? לבוא להגיד לו, השם בך אומר לך אני דיברתי איתך אישית, עכשיו אתה יכול ללכת לגלות את זה לעם ישראל. כלומר בלעדי שהיה אומר לו לאמור, היה אסור לו לגלות את זה לעם ישראל. אותו דבר גם כן, אדם ששומע מחברו דבר הוא בבל יאמר, אסור לך לספר את הדברים האלו עד שאותו אדם שסיפר לך לא ייתן לך רשות לספר. אומרת הגמרא עד שיאמר לו לך אמור, שנאמר וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. אומרת הגמרא עוד, מכלל דתרווה הוא הסביר עליה מילואים כל הכתוב בהן מעכב בהם. הכוונה בזה כך, אנחנו חוזרים חזרה למחלוקת של רבי יוחנן וריש לקיש. רבי יוחנן וריש לקיש ראינו שהם נחלקו מהיכן לומדים את חובת הפרישה של הכהן הגדול ליום הכיפורים. שלדעת רבי יוחנן כאמור לומדים את זה מהמילואים, ולדעת ריש לקיש לומדים את זה מהר סיני. ראינו בדו-שיח שלהם בדף ג' עמוד ב' שרבי יוחנן וריש לקיש דיברו, וריש לקיש שאל את רבי יוחנן שלפי דבריך שאתה לומד את זה מהמילואים, לכאורה כל דבר שכתוב במילואים מעכב. כלומר אם אנחנו לא נעשה את מה שנאמר במילואים זה יעכב, ואנחנו נראה בהמשך בעמוד הבא מה הכוונה בדיוק של הגמרא הזאת. אומרת הגמרא מכלל, מתוך הדברים האלו אני לומד את תרוויו, הכוונה שגם ריש לקיש ורבי יוחנן סוברים סביר עליהו מילואים כל הכתוב בהם מעכב בהם, ולא כמו מי שחולק על זה, כמו שכבר אנחנו נראה. לאיתמר שנאמר בבית המדרש מילואים, מה שנאמר בפסוקים של המילואים, כל מה שהתורה הקדושה ציוותה את משה ואת אהרון. מילואים רבי יוחנן ורבי חנינא, אחד אמר כל הכתוב בהן מעכב בהם, כלומר שאם לא עשו את אחד מהדברים שנאמרו במילואים הרי העבודה הזאת לא הייתה כשרה.
ואחד אמר, דבר המעכב לדורות מעכב בהם, שאין מעכב לדורות, אין מעכב בהם. כלומר, מה שיעכב לדורות, אנחנו נראה בעמוד הבא כמה שיטות בדבר הזה, אנחנו ניתן אחד מהם שרק שיובן הגמרא הזאת. למשל דוגמה, מצוות סמיכה, לסמוך על הקורבן. זה כתוב בפרשת המילואים, לסמוך על הקורבן. ואם בזמן של המילואים לא היו סומכים על הקורבן, העבודה הזאת הייתה פסולה. כלומר, לדורות אמנם זה לא מעכב, אבל כיוון שזה כתוב במילואים אז זה מעכב, וזה הכוונה. אחד אמר, כל הכתוב בהן מעכב בהן. כלומר, למרות שלדורות זה לא מעכב, כיוון שזה כתוב בפרשת המילואים, זה מעכב. אחד אמר, דבר המעכב לדורות מעכב בהן. כלומר, אם לדורות אתה תעשה את זה עבודה, ואתה תוריד את העבודה הזאת, לא תעשה אותה, למשל דוגמה, סמיכה, לא יסמוך על הקורבן. מה הדין? זה לא מעכב, כמו שאנחנו נראה בדף הבא, זה לא מעכב. אותו דבר גם כן, במילואים זה לא מעכב. דבר המעכב לדורות מעכב בהם, שאין מעכב לדורות, אין מעכב בהם. בכל אופן, הגמרא רוצה לבוא ולהגיד מי הוא אותו המורה שחולק. ראינו זה רבי יוחנן ורבי חנינא. אומרת הגמרא, מתוך הדו-שיח של רבי יוחנן וריש לקיש בעמוד הקודם, בדף הקודם, דף ג' עמוד ב' למטה, אנחנו מבינים שמי זה סובר שכל הכתוב בהם מעכב בהם, תסתיים דרבי יוחנן ודאמר כל הכתוב בהם מעכב בהם. אומרת הגמרא, מאיפה ראינו זאת? דקאמר לו רבי שמעון בן לקיש לרבי יוחנן, הימה מאלוהים כל הכתוב בהן מעכב בהם. כלומר, אומר לו, אם אתה לומד את הפרישה של הכהן גדול מהמילואים, הרי במילואים כל מה שכתוב בהם מעכב בהם, ראינו ולקה מעדר ולא מידי. כלומר, רבי יוחנן לא אמר לו, לא, אני לא סובר שזה לא מעכב, הוא לא סובר שזה מעכב. הוא היה אומר, אם היה סובר שזה אכן לא מעכב, היה צריך להגיד, לא, אני סובר שזה לא מעכב, הוא לא השיב לו על זה. אומרת הגמרא, למדנו מפה שאכן רבי יוחנן סובר שכל מה שכתוב במילואים, אם לא יעשו פרט אחד ממה שכתובים בפסוקים, הדין הוא שזה מעכב. אומרת הגמרא, תסתיים, אכן תוכיח שרבי יוחנן הוא זה שסובר שכל הכתוב במילואים מעכב בהם. כמו שאמרנו מקודם, שבעמוד הבא אנחנו נראה כמה שיטות במה יסוד המחלוקת, במה עניין המחלוקת שרבי יוחנן ורבי חנינא מתבטאת, כמו שנראה. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.